בעזרת השם, חז"ל אומרים, דבר ביתו מה טוב, ועיקר כוונתם זה, כשמגיע זמן ומועד ללמוד מענייני הזמן. זה עיקר הכוונה, דבר ביתו מה טוב. עכשיו אנחנו נמצאים בחודש אלול, ערב ראש השנה, הכוונה לפני ראש השנה, וידוע שהזמן הזה למעשה, הוא קובע לנו את כל מה שיהיה במשך כל השנה. זה מה שכתוב שבראש השנה דנים את האדם, גוזרים עליו את כל הגזרות, אז כתוב בספרים הקדושים, שלמעשה יותר מ-90% מה שאדם יכול לפעול על עצמו, לכל השנה זה בימים האלה. אחר כך נשאר עוד כמה אחוזים קטנים שאדם יכול לשנות, אבל העיקר זה איך שאנחנו, מה שאנחנו עושים, ובאיזה דרך שאנחנו עובדים בימים האלה, זה קובע את כל המציאות של כל השנה. לכן, חודש אלול ולאחר מכן תשרי, על כל פנים עד יום הכיפורים, יש לזה משמעות מאוד מאוד גדולה. זה כמו שעכשיו יש איזה משפט מאוד גדול, ואדם יודע שהרבה דברים תלויים במשפט, מה הוא יעשה? הוא ייקח את העורך דין הכי טוב, הוא ישלם, הוא יהפוך את כל העולמות, הוא יתכונן, הוא יכין את עצמו למשפט. אז כך גם אנחנו צריכים להכין את עצמנו למשפט, כי זה כפשוטו, יש מדרש שאומר, תודה רבה, יש מדרש שאומר, אפילו דגים שבים, בראש חודש אלול, אפילו דגים שבים רועדים. כל הבריאה מתעוררת. אבל הנקודה היא להתעורר, לראות מה הדברים הטובים ביותר שאנחנו יכולים לעשות. לא להתרגש בלי לדעת מה לעשות, כי זה לא עוזר. אלא יש... אני לא יודע אם אתם מכירים את זה, אבל יש עורכי דין פליליים. אתם יודעים מה העבודה של עורך דין פלילי? זה למצוא את כל הפרצות. איך בעצם, אפילו שהלקוח שלו אשם, זה לא משנה לו. איך אנחנו מצליחים להוציא אותו זכאי בדין? אז אנחנו בוודאי באים לכתחילה, אנחנו אשמים. עכשיו בואו ננסה למצוא את הפרצות בחוק, שאנחנו יכולים לעבור דרכם. לפני העניין של ראש השנה, לפני העבודה של ראש השנה, מהי העבודה המרכזית של העניין של אלול. עכשיו זה חודש אלול, יש לנו עוד שבועיים לחודש אלול. מה העבודה המרכזית שלנו של חודש אלול? יש פסוק בספר ירמיהו, פרק ב' בספר ירמיהו, כתוב בירמיהו הנביא פסוק, שהרבה הרבה מגדולי ישראל יקשו עליו הרבה קושיות על הפסוק הזה. לא, הרבה מגדולי ישראל, תודה רבה. הרבה מגדולי ישראל יקשו קושיה אחת על הפסוק הזה. הרבה זה לא על הקושיות, זה יש קושיה אחת, אבל הרבה יקשו את זה. ירמיהו הנביא אומר בשם הקדוש ברוך הוא, אמר השם, הנני נשפט איתך על אומרך לא חטאתי. הקדוש ברוך הוא אומר, דרך הנביא ירמיהו, אומר לעם ישראל, על מה המשפט, על מה הטענה שלי כלפיכם, על אומרכם לא חטאתי. מיד שואלים הרבה מהצדיקים הגדולים ביותר, שביניהם זה החידה, נודע ביהודה, והבני שכר ועוד, שואלים פה שאלה שלכאורה לא ברור. הפסוק מדבר בעצם על מידת המשפט, על הטענה שיש לקדוש ברוך הוא כלפינו. והקדוש ברוך הוא אומר, מה הטענה שלי כלפיכם? אומריכם שאתם אומרים לא חטאתי. מיד מתעוררת פה שאלה, ושואלים למה, ועל זה שחטאנו אין לקדוש ברוך הוא טענה. מילא, אנחנו מבינים, אם אדם עשה טעויות, הוא אומר, לא טעיתי, יש טענה כנגדו. אבל לא מוזכר בפסוק שיש לקדוש ברוך הוא טענה על עצם העובדה שחטאנו. על מה הטענה של הקדוש ברוך הוא? על אומריכם לא חטאתי. אבל מה עם החטא עצמו? אם אדם עשה כך וכך דברים, לא כתוב שיש לקדוש ברוך הוא טענה כנגדנו. השאלה הזאת שואלים על הפסוק בספר ירמיהו. ומכאן מדייקים פה דיוק מאוד גדול. רואים מפה שלקדוש ברוך הוא יש שתי תביעות כנגדנו. תביעה קטנה, תביעה גדולה. תביעה קטנה אפשר לסגור את זה בבית משפט לענייני המשפחה גם. או אפילו לא יביאו שופט לשם. יש אחד שעושה סטאז' למשפט, אפשר לשלוח אותו למשפט הזה. זה לא צריך שופט, בטח לא, זה לא עולה למחוזי, זה בטח לא עולה לעליון. זה נסגר במשהו קטן. על מה זה הדבר הקטן? אבל יש דבר גדול שכן, זה יכול להגיע עד לעליון. ואפשר, האדם יכול, יכולים להכניס אותו להרבה שנים לכלא.
על מה? מה זה הדבר הקטן, מה זה הדבר הגדול? יוצא פה דבר לכאורה מאוד מאוד מפתיע שצריך להבין את זה. על זה שאדם טעה, נכשל, חטא, עבר מה שעבר, זה הדבר הקטן. מה זה הדבר הגדול? שאדם מכחיש את זה שהוא טעה. ברגע שאדם טעה, אסד אדר לו כעס, לא שמר על העיניים, לא, זה גם יכול להיות מעבר לזה. עצם העובדה שאדם נכשל ונפל, אין כל כך, יש טענה, כי אנחנו צריכים להשתדל להתנהג בסדר, אבל הטענה היא לא גדולה כמו, כמו מה? כמו שאדם אומר, לא טעיתי, לא נכשלתי, זה לא אני, מה פתאום? תדברו עם מישהו אחר. אני, את לי אין שום טעויות. על זה, זה כבר עולה למחוזי ישר, ובדרך כלל זה מגיע לעליון, וזה נגמר אחר כך בסיפור גדול. אם אדם מתעקש להגיד, לא חטאתי, זה הולך להיות סיפור גדול מאוד, תכף נראה גם ראיות לדבר הזה. זאת אומרת שיש פה שני דברים. יש פה עצם הכישלון, הטעות של האדם, ויש דבר שני, הכחשה של הדבר. לכן הקדוש ברוך הוא אומר, הטענה שלי כלפיכם, על מה הטענה שלי כלפיכם? לא על מה שאתה טעית, נכשלת, חטאת, אלא על אומריכם לא חטאתי. על זה שאדם מכחיש את האמת, זה הרבה יותר גורם הקפדה בשמיים ממה שעצם העובדה שאדם טעה. מדוע? מכיוון, נכון, אנחנו, העבודה שלנו בעולם הזה, להשתדל מאוד להיות מבחינת סור מרע ועשה טוב. אנחנו צריכים להשתדל להתחזק, לעשות מעשים טובים ולהתחזק מכל דבר רע. אבל בוא נתבונן בדבר הזה. כולנו יודעים, יש, העולם הזה הוא לא כל כך קל, הוא לא כל כך פשוט. הקדוש ברוך הוא ברא אותו בשביל הבחירה, בשביל הניסיון. יש לנו הרבה הרבה ניסיונות לכל אחד, יש הרבה ניסיונות, בפרט בעקבות הדמשיכה, בכלל אין מה לדבר, זה מה שעובר. לכן, זה שאדם נכשל, זה למעשה מטבע ומציאות העולם. יש הרבה צדדים באמת לראות, ללמד זכות על עצם הכישלון של האדם. אבל לא שאנחנו, אנחנו לא מתירים את זה, אנחנו משתדלים להתרחק מזה ככל שאנחנו יכולים. אבל כשזה קורה, אנחנו יכולים להבין, את המציאות הזאת. אבל, אומר ירמיהו הנביא, אבל על מה הקדוש ברוך הוא מקפיד? טעית, נכשלת, עשית משהו לא בסדר? תקום, תגיד, סלח לי, חטאתי, אביתי, פשעתי, אני עושה תשובה, אני מבקש סליחה, אני אעשה, תעזור לי שאני לא אגיע לזה. אם אדם אומר את זה, למעשה הוא ביטל את הדין. כשיש דין למטה, אין דין למעלה. כל כוח, הכוח שלנו לבטל את הדין, זה בשעה שאנחנו אומרים, כן חטאתי, כן, טעיתי, נכשלתי, לא דיברתי יפה, לא התנהגתי בסדר, אני מבקש סליחה, אני עושה תשובה, אני רוצה לתקן את זה. ברגע שאדם אומר את המילים האלה, באותו רגע הוא מתקן למעשה את כל מה שהיה. הקדוש ברוך הוא אומר, למה אתם לא אומרים לי את זה? מה אתם מכחישים? הרבה בעיות של שלום בית, כמעט כל הבעיות של שלום בית זה מתחיל מהנקודה הזאת. אם הבעל, בדרך כלל זה עדיף שזה יהיה בצד הזה, לפעמים זה צריך להיות בצד השני. זה הולך ככה, 80% הבעל צריך להגיד את זה, 20% צריכה האישה להגיד את זה. טעיתי, סליחה, פגעתי בך. אני מבקש סליחה, נכשלתי וזה. באותו רגע מבטיק את הדין בבית. מה קורה? האישה באה ואומרת למה אמרת ככה? לא אמרתי ככה. לא, אתה כן אמרת ככה, וצלחות מתחילות להתופף בבית. וזה לפעמים נגמר גם במטעני חבלה, אתה לא יהיה כבר, מה, עד איך זה עולה. אבל אם בן אדם אומר, חטאתי, לא, מה כמובן? באמת, סליחה, טעיתי. אני הייתי צריך לבוא, לדבר מישהו בדעת, אני, להגיד לך את האמת, אני הייתי כל כך טרוד, לא שמתי לב, דיברתי לך לא יפה, סליחה, אני מבקש סליחה. באותו רגע ממתיק את זה. מה זה? באומרך לא חטאתי, מגבירים את כל מידת הדין. כל הדין יורד לעולם, בזה שאנחנו בעצם לא מודים, בפשוט לא מודים. עד איכן הדברים מגיעים? כתוב בחז"ל דבר נורא. האדם, הקדוש ברוך הוא ברא את אדם הראשון. זה היה בחצות יום שישי, בעזרת השם, א' בתשרי, ראש השנה, זה היה יום שישי לבריאת העולם. בחצות היום הוא ברא אותו. כשהוא ברא אותו, הוא אמר לו ציווי, מכל עץ הגן, אכול תאכל ממנו, מעץ הדעת טוב ורע לא תאכל ממנו. נתן לו ציווי, מעץ הדעת, אל תאכל מעץ הדעת. אבל מה קרה? מה, אתם זוכרים מה שכתוב בפרשת בראשית? אחרי שעתיים הוא ברא את חווה. איך שהקדוש ברוך הוא ברא את חווה, האדם הבין, האדם הראשון היה לו השגה, הוא ראה מסוף העולם ועד קצהו, הוא הבין, צריך להזהיר את האישה, לא להסתובב ככה, לא יוצאים החוצה ככה סתם, כל כבודה בת מלך פנימה. תצאי החוצה, אתה לא יודע, יש קניונים, זה גן עדן, יש שם קניונים, חנויות, כל מיני דברים, מי יודע לאן תגיע. הוא הזהיר אותה, הוא אמר לה, אל תיכנסי לשיחה עם מישהו שאת לא מכירה.
היא לא שמעה בקולו, לא בכוונה, היא טעתה, הוא בלבל אותה, הנחש בלבל אותה. בא ואמר לה, התחיל לפתות אותה, תראי איזה עץ יש פה, תראי את הפירות שלו, כי נחמד הוא להשכיל, וטוב נעים לעיניים, תאווה הוא לעיניים, ונחמד הוא להשכיל, אכלה מהעץ. בא לאדם הראשון ונתנה לו לאכול. הקדוש ברוך הוא אחרי, גם אדם אכל, גם חווה אכלה, אחרי שהם אכלו, הקדוש ברוך הוא בא לאדם הראשון, שואל אותו, שואל את אדם הראשון, אכלת מעץ הדעת אשר ציוויתיך לא לאכול ממנו? מה אומר אדם הראשון לקדוש ברוך הוא? זה, כל זה 4 שעות אחרי שנברא אדם הראשון, עכשיו זה תחילת הבריאה, שימו לב, מה האדם הראשון עונה לקדוש ברוך הוא בשעה שאומר לו, אכלת מעץ הדעת, מה אומר לו? האישה שנתת עמדי נתנה לי ואוכל. אם האדם הראשון היה אומר, כן, טעיתי, אכלתי, נכשלתי. לא, עכשיו לא משנה, אחר כך תסביר למה. קודם כל, אכלת או לא אכלת? שאלו אותך אם אכלת. מה אתה ישר אומר? את מי הוא מאשים בעצם, האדם הראשון? עכשיו, לא, זה לא מדויק. זה השמה מספר 2, זה לא השמה מספר 1. עכשיו, אתה נתת עמדי. מה, לא יכולת לברוא אישה שלא רוצה ללכת לטייל בגד? מה זה? היא נבראה, הסתכלה 15 סביבה, ישר היא נבראה עם השגה אלוקית, רואה מסוף העולם עד קצה, הוא ישר הלכה כבר לטייל בגד, ונכנסה לנהל לשיחה עם הנחש. אז בעצם בעומק הדבר, הטענה של אדם הראשון זה על הקדוש ברוך הוא. למה לא בראת, סליחה שאני אומר את זה, אומר אדם הראשון לקדוש ברוך הוא, משהו קצת יותר נוח, ישר היא רצה לטייל, אני אמרתי לה, עכשיו הכרנו, עכשיו נבראנו, בואי נשב קצת נדבר, נעשה שיחת חברים, נתחזק, נכיר אחד את השני, ישר כבר הולכים טייל בגד, וקורה כל מה שקורה, הנקודה הייתה, האישה אשר נתת, ישר הוא מחזיר, הוא לא אומר לו, הקדוש ברוך הוא שאל אותו, אכלת או לא אכלת? מה הוא צריך להגיד? כן או לא, מה הוא אומר לו? האישה אשר נתת, הוא מאשים את הקדוש ברוך הוא, שימו לב, מי זה האדם השני? מי זה האדם השני? קין, הבן שלו. אחרי שקרה כל מה שקרה עם הבל, הרג את הבל. הקדוש ברוך הוא אומר לו, אי הבל אחיך, איפה הבל נמצא? מה אומר קין להבל, לקדוש ברוך הוא? השומר הכי אנוכי? מה זאת אומרת, אני צריך לדאוג לו כמו לילד קטן? מה, הוא בן 3? לא יודע איפה הוא. הרגת אותו. איפה הבל אחיך? אתה תמנת אותו באדמה, אתה הרגת אותו. הוא מכחיש את זה. הכל הנקודה, גם של אדם הראשון, גם של קין, מה אנחנו רואים? כבר מתחילת בריאת העולם, את הנקודה של היצרה של הכחשה. אומרים חזל, דבר נורא, בשעה שנתן הנביא בא לדוד המלך, והוכיח אותו על העניין של בת שבע. אז איך הוא הוכיח אותו על העניין של בת שבע? הוא אמר לו, נתן הנביא, אומר לדוד המלך, תראה, אני רוצה לשאול אותך שאלה, היה פה איזה סיפור, אני לא יודע בדיוק איך להתייחס אליו, אני רוצה להתייעץ איתך. היה אדם עשיר ואדם עני. לעני היה רק כבשה אחת. האדם העשיר מצא חן בעיניו הכבשה של העשיר, לא רצה, לא היה לו לב לתת להשאיר את הכבשה הזאת אצל הרש. עשה מה שעשה ולקח את הכבשה מהרש. שאל אותו נתן הנביא דוד המלך, מה דינו של האדם הזה? תפסוק לי, דין תורה, אתה מלך, אתה דיין, תפסוק לי, יש לך בית דין, תפסוק לי. אומר לו דוד המלך, צריך להרוג את הבן אדם הזה. זה כזה, כזה מידת חמדה, להרוג אותו. אומר לו מיד נתן הנביא, אתה איש. אתה בעצמך האיש הזה, שאתה העשיר שלקחת את כבשת הרש מאוריה החיתי, את העניין של בת שבע. למרות שהיא לא הייתה אשתו של אוריה החיתי, הייתה גרושה ממנו. אבל עם כל זה, זה לא נראה כמעשה מתאים לעשות כזה דבר כמו שדוד המלך אומר. אז הוא אומר לו, אתה איש, אתה דנת את עצמך למיטה. אומרים חזל, ובאמת בשמיים היה דין מיטה על דוד המלך, בגלל כל המעשה הזה, היה דין מיטה. מה אומר, שימו לב, מה אומר דוד המלך לנתן הנביא באותו רגע שאומר לו, אתה איש? מה אומר לו? הוא לא מתנצל, באמת, הרי באמת לפי האמת דוד המלך באמת לא היה אשם בזה, זה היה נסיבות שהביאו אותו, כמעט כפו עליו את כל העניין הזה, ובת שבע הייתה מותרת לו, על פי ההלכה בת שבע הייתה מותרת לדוד. תגיד על כל פנים, נתן, סליחה אני רוצה להגיד לך, זה לא בדיוק אותו מקרה, פה שם מדובר שהכבשה הייתה שייכת לרש, סליחה, בת שבע הייתה מגורשת מאוריה החיתי, לא הייתה נשואה לו, ואישה גרושה מותרת. וחוץ מזה, אני רוצה לספר לך, אתה יודע מה היה, אתה יודע, כשדוד המלך יגיד את זה לנתן, אני רוצה לספר לך, אתה יודע מה היה,
את האמת מה שהיה אומר לו, אני אספר לך איך זה היה בדיוק. אני בכלל עמדתי על גג הארמון של הבית שלי, ויראיתי חיצים. ובא יצר רע, לקח את החץ, היה שם איזה אוהל, שהתרחצה שם, ובדיוק עיף לי את החץ, בדיוק לשם, ואתה יודע, אש כנאורת. מה דוד המלך? יכול לספר הרבה סיפורים, לדוד המלך יש הרבה סיפורים בדבר הזה. אבל כשנתן הנביא אומר לו, אתה איש, מה אומר לנתן הנביא? חטאתי לשם. נתן הנביא אומר לו, גם השם הביא חטאתך לא תמות. מכאן מדייקים חז"ל, מה זה הביא חטאתך לא תמות? מכאן שהיה כבר דין מיטה על דוד המלך בגלל הסיפור הזה, בגלל המקרה הזה. אם דוד המלך היה אומר, המתחיל לתת תירוצים לדבר הזה, לא היה יכול לבטל את הדין מיטה בשום פנים ואופן. זה שדוד המלך לא אמר שום תירוץ, איך שנתן הנביא אמר לו, זה אתה איש, באותו רגע דוד המלך אמר, לא מתרץ, לא משנה כרגע מה היה נסיבות, אני טעיתי. אומר לו, אני טעיתי, חטאתי לשם. גם השם יביא חטאתך לא תמות. אומרים חז"ל, שדוד המלך תיקן את פגם אדם הראשון ופגם קין בדבר הזה, שהוא אמר חטאתי לשם. מה שאדם הראשון וקין לא עשו, תיקן את זה דוד המלך. זה ה-70 שנה שהאדם הראשון נתן לדוד המלך כדי שיתקן את הפגם הזה שלו, שמיד יודע על האמת. ופה אנחנו לומדים דבר מאוד מאוד, לא, מאוד עמוק, הנקודה הזאת, וזה מה שירמיהו הנביא אומר, ונשפטתי איתך על אומרך לא חטאתי, לא על החטא אני נשפטתי איתך, על זה שאת אומרת לא חטאתי. זה היה לדעת, יסוד מאוד גדול בדבר הזה. הגמרא אומרת, אמנם בפשט הגמרא אומרת את זה לעניין אחר, אבל בעומק דורשים את זה. אדם מועד לעולם. כל העולם הזה, כל העולם הזה זה בורות, זה כישלונות, המציאות של העולם הזה. זה כל שנייה, אדם הולך, כל שנייה יצרה קופץ מכיוון אחר. אם זה במידות, אם זה בתאוות, אם זה בריאה לא טובה, כל, אין סוף, זה מלחמה, העולם הזה זה מלחמה. זה המציאות של העולם הזה. לכן אדם מועד לעולם, מה זה מועד לעולם? מועד לעולם להיכשל. להיכשל זה לאו דווקא עבירה, זה גם שאדם פתאום יוצא כחותך את החבר שלו, את אשתו, את הילדים שלו בסכין החריפה, זה גם נקרא כישלון, גם זה לא צריך להיות בחיים שלנו. אבל המציאות של העולם הרבה פעמים באמת מביאה אותנו למקום הזה. ולפי האמת הרבה פעמים זה גם כפוי משמיים, זה בהכרח שנעשה את זה. לכן כתוב בספרים הקדושים, על פי היסוד הזה, ואת השאלה הזאת שעוררנו, זה גדולי ישראל, שואלים את זה, איך הקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל, ונשפטתי איתך על אומרך לא חטאתי, והוא לא אומר לעם ישראל, ונשפטתי איתך על חטא, על זה שחטאת, אלא על זה שאת מכחישה את החטא. מכאן, זה היסוד הגדול, שאנחנו לומדים מזה, שברגע שאדם מודה על האמת, ולא מכחיש את זה, האם אתה לא רוצה להגיד את זה לבני אדם? בסדר, תגיד את זה לקדוש ברוך הוא. כל העניין של חודש אלול, המעלה, והעבודה של חודש אלול, שזה נקרא חודש הרחמים והסליחות, שנפתח לנו הדרך הזאת לכל השנה. זה כל הנקודה להתבונן, בחודש אלול זה כל זה להתבונן, לא איך אני יכול להוציא את עצמי בתירוצים או בסיבות, אולי גם מוצדקות, שאני לא כל כך אשם במה שהיה. זה כרגע לא משנה כמה אתה אשם. הנקודה הקודמת זה קודם כל תודה שטעית בדבר הזה. לא משנה כרגע אם אתה ב-80% השם, ב-50%, ב-100%. קודם כל צריך לדעת, מידת האמת, מידת האמת, להיות דובר אמת, זה לא רק שאדם לא אומר שקר, שזה גם כן דבר ודאי גדול, אבל זה לא הנקודה היסודית ביותר. הנקודה היסודית ביותר במידת האמת זה שאדם מודה בטעויות שלו. מראה שאדם מודה בטעויות שלו, הוא מביא את כל התיקון של העולם. כל התיקון של העולם, זה הולך על הנקודה הזאת. לכן, הקדוש ברוך הוא אומר לנו, התביעה של הקדוש ברוך הוא מאיתנו זה, תהיו אמיתיים, תבואו, תספרו לי בדיוק מה, איפה אתם טועים, איפה אתם נכשלים, אני אעזור לכם, רק תהיו אמיתיים איתי. אז זה היסוד של התשובה של חודש אלול זה, שצריך באמת לדעת, עוד שבועיים, יש לנו משפט, המשפט הזה הרבה הרבה יותר קובע, גורלי ומשפיע מכל משפט של בשר ודם, רק אנחנו בשר ודם רואים את זה בעיניים, אז יש לנו יותר הרגשות כלפי זה, אבל צריך לדעת שבדעת שהמשפט הזה הרבה הרבה יותר גדול מכל מה שקורה בעולם הזה, ולראות איך אנחנו יכולים להוציא את עצמנו זכאים בדין, והקדוש ברוך הוא רוצה להוציא אותנו זכאים בדין. כתוב בערב, בהלכות ראש השנה בטור, שבראש השנה צריך ללבוש בגדים לבנים. למה אנחנו לובשים בגדים לבנים?
כי אנחנו בטוחים שהקדוש ברוך הוא יוציא אותנו זכאים בדין. הקדוש ברוך הוא בעצמו עושה את הכל כדי להוציא אותנו זכאים בדין. הוא רוצה לזכות אותנו. אבל אנחנו צריכים לעזור לו לזכות אותנו. והקדוש ברוך הוא אומר, מה אני טובה ממכם? אמת. אמת מודה ועוזב הוא ירוחם. ומי שמסתיר את הדברים, עליו מידת הדין. ועל זה חז"ל אומרים, כשיש דין למטה, אין דין למעלה. דין למטה זה אמת. זאת אומרת, אני עושה משפט עם עצמי, משפט אמיתי. כן, טעיתי. לא דיברתי בסדר, לא שמעתי את העיניים כראוי, כעסתי, הקפדתי, התגעיתי וכן הלאה. כל אחד, מה שהוא יודע, זה העבודה של רבע שעה, 20 דקות. באמת צריך לעשות את זה כל השנה. אבל ודאי וודאי שבימים האלה, בחודש אלול, שאדם התבונן מאוד בעמידות שלו, בתאוות שלו, בדפוסי התנהגות שלו, וצריך לדעת כפשוטו, מי שיעשה את זה, יצא זכאי בעדין. זה מאוד, באמת זה מאוד פשוט הדבר הזה. לכן הקדוש ברוך אומר, על מה המשפט, על מה המשפט, כל יום ויום ובפרט בראש השנה, על אומריכם לא חטאתי. תגידו, חטאתי, ותעשו את החשבון נפש, אני אוציא אתכם זכאים בדין. אז זה היסוד של העבודה של חודש אלול. היסוד של העבודה של חודש אלול זה, הוא באמת מחודש אלול צריך לקבל את זה לכל השנה. הקדוש ברוך הוא ברוך השם, חונן לאדם דעת, נתן לנו שכל, נתן לנו דעת. הדבר הראשון, רבנו אומר שהדבר הראשון שישתמש בו האדם זה, לראות את החסרונות שלו, לא מתוך דיכאון, לא מתוך עצבות, לא עכשיו מתוך שאחר האדם, יש כאלה עושים חשבון נפש, אחר כך הם באים ואומרים, אני הכי גרוע בעולם. לא, אתה לא הכי גרוע בעולם, אל תתגאה בזה. יש עוד כמה יחד איתך. אתה תמצא מניין, אל תדאג. למציאות שלך אתה תמצא מניין. אחר כך האדם כבר חושב שהוא הכי גרוע. לא, אתה לא הכי גרוע. ברוך השם, לכל אחד יש את התיק שלו, את המציאות שלו. זה המציאות של העולם. אז זו הנקודה הראשונה, ומחודש אלול, צריך להגיד את זה לכל השנה, את הנקודה הזאת. כתוב בזוהר הקדוש, דבר מאוד מאוד חריף. הזוהר הקדוש אומר, יש כזה דבר שנקרא מרי דחושבנה. מרי דחושבנה, הכוונה, בעלי החשבונות. איזה חשבונות? הזוהר אומר, חשבון הנפש. אדם, אנשים שעושים חשבון הנפש. אומר הזוהר הקדוש, יש אנשים שעושים כל יום ויום חשבון הנפש. איך התנהגתי? מה עשיתי? וכן הלאה. אומר על הזוהר הקדוש בלשון הזאת, הוא אומר, כל המרי דחושבנה, כל מי שהוא בעל חשבונות, לעתיד לבוא, אין שום בית דין שדן אותו, אלא הקדוש ברוך הוא דן אותו, לעתיד לבוא. ומי שהקדוש ברוך הוא דן אותו, יוצא זכאי בדין. זה אומר הזוהר הקדוש. לכן צריך לדעת, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם במידת הדין, והוא תובע מאיתנו עבודה, אבל צריך לדעת, בד בבד הוא גם נתן לנו את הכלים להצליח בזה. יש לנו כלים, והכלים הם פשוטים. אם אנחנו מאמינים בהם ומקבלים אותם ומאמצים אותם, אנחנו רואים שזה כלים פשוטים. אדם יגיד, כן, חטאתי. סיפרנו פעם בעבר שיהודה, הבן של יעקב אבינו, היה לו את כל המעשה עם תמר. באמת, באמת יהודה לא ידע, מעת השם יצא הדבר. אבל יהודה בעצמו לא ידע, אדם לא יודע מה מעת השם ומה מצידו. אנחנו לא רואים את הדבר הזה. ואז היה משפט, לתמר היה משפט. רצו לדון אותה לשריפה, להריגה. קבעו שיהודה בעצמו יהיה אב בית דין. הוא בעצמו האב בית דין, יהודה. יהודה, שהוא דן אותה, אחרי כל, גם הוא לא ידע שהוא אחראי להיריון של תמר, כי הכל היה בסיבות, הכל בתחפושות, במלבושים, כל הסיפור הזה, הוא דן אותה לשריפה. היא שלחה אליו סימנים להודיע לו, אתה אבא, רק שתדע, מה שאתה מחליט, תחליט, אני מקבל את באהבה, רק שתדע שאתה אבא. יהודה היה צריך להיות, הוא האב בית דין, הוא דן אותה עכשיו, הוציאו אבא תשרף, הוא דן אותה לשריפה. אז החמירו בזה מאוד בדבר הזה, מסיבות שהיו אז, באותו תקופה. מי היה במשפט הזה? כל גדולי עולם היו במשפט הזה. זאת קודם כל צריך לדעת, יעקב אבינו, אבא של יהודה היה במשפט הזה. יצחק, סבא שלו היה במשפט הזה. האחים שלו היו, כל ועוד באו, זה היה משפט פומבי, משפט ציבורי, סקרו אותו כל העיתונים, כל התקשורת היו במשפט הזה, כולם ידעו מהמשפט הזה. עכשיו, בתוך זה, אחרי שיהודה, האב בית דין, הצדיק הגדול, קבע שהוציאו אבא תשרף, עכשיו הוא צריך לקום לפני כולם ולהגיד, לא, זה באמת הכל היא צודקת, כל זה היה באמת בצדק, ואני טעיתי בזה, וגם אני אחראי על ההיריון הזה. אני האבא של ההיריון הזה. לבוא לקום ולהגיד את זה לפני כולם. היה ניסיון, החז"ל אומרים, שזה יותר גדול מכל השנים שיוסף היה במצרים,
כולל הניסיונות עם אשת פוטיפר, ובבית האסורים היה הניסיון של יהודה יותר גדול ממנו. לכן יש לו ארבע אותיות שם הוויה. מה עשה יהודה? אמר, קם על הרגליים ואמר, צדקה ממני. צדקה היא צודקת בכל הדבר הזה. ממני יצא הדבר. חזל גם דורשים שיצא בת קול ואמרה, ממני, הקדוש ברוך הוא אמר ממני, הדבר הזה. אז העניין הזה, אומרים פה דבר נורא מאוד. תמר הייתה מעוברת בתאומים. מי זה היה התאומים שהייתה מעוברת בהם? פרץ וזרח. מי זה פרץ? פרץ זה נשמת משיח בן דוד. זאת אומרת, הניסיון של יהודה להודות על האמת, או לא להודות, זה להשאיר בחיים את נשמת משיח בן דוד. להביא אותו לעולם או לא להביא אותו לעולם. ככל שיש יותר נקודה של רוחניות ופנימיות ועמקות, שם יותר ניסיון הדבר הזה. האדם אומר, חטאתי, אתה יכול להביא את המשיח לעולם. אתה אומר, לא חטאתי, אתה יכול למנוע. אם יהודה חלילה לא היה מודה, אז היו מוצאים אותה והייתה נשרפת, וזה לא רק היא, זה גם אי ופרץ וזרח, שזה נשמת משיח בן דוד. אז זה עד כמה הנקודה הזאת של ההודעה לאמת כל כך, כל כך פועלת למעלה ולמטה, הדבר הזה. אז זה הנקודה למעשה של חודש אלול. העבודה של חודש אלול זה לדעת, להתבונן, להסתכל איפה אנחנו חסרים, איפה טעינו, מה עשינו לא בסדר, ומיד להגיד לקדוש ברוך הוא, טעיתי, נכשלתי בדבר הזה, היצרה התגבר עליי, יותר חזק ממני, אני מקבל על עצמי שבכל מה שאני יכול לעשות, לא אחזור על זה לעתיד ותעזור לי על הדבר הזה. למעשה, האדם מנקה את עצמו. ברגע שאדם עושה את זה, כפשוטו, האדם מנקה את עצמו. זה הנקודה של חודש אלול. העבודה הפנימית שלנו בחודש אלול. עכשיו צריך גם להתבונן בעבודה של ראש השנה. ראש השנה, כמו שידוע, הגמרא, המדרש, אומר, כל בני עולם עוברים לפניו כבני מרון, כלומר, הקדוש ברוך הוא שופט את כל העולם. כפשוטו, זה משפט לכל העולם, ומשפט הרבה הרבה יותר קובע, הרבה יותר גורלי, והרבה יותר משפיע, אפילו אם המקרה של האדם עולה לבית המשפט העליון. יש שם שופטים מאוד מאוד נאורים, הם מאוד גם בעלי דעת גדולה מאוד, לכן המשפט בבית המשפט העליון זה מאוד חשוב ומאוד קבוע, מאוד משפיע, ועם כל זה המשפט של ראש השנה אפילו עולה על המשפט, על בית המשפט העליון. למרות שהם קוראים לעצמם בית המשפט העליון, עליון זה למעלה למעלה, עם כל זה המשפט של ראש השנה זה יותר גבוה מהם, למרות הכל. מה העבודה שלנו לגבי המשפט של ראש השנה? איזה נקודה של עבודה יש לנו לגבי ראש השנה? מה שדיברנו עד עכשיו זה ההכנה לראש השנה. התשובה זה ההכנה לראש השנה. אבל ראש השנה עצמו זה כבר עבודה אחרת לגמרי. עד רבה, כתוב בספרים, חזל אומרים את זה וכתוב את זה בספרים, יש עניין לא לעשות תשובה בראש השנה. לכן, בשם המקובלים, אנחנו נוהגים לעשות תשובה, כלומר להרער בתשובה רק בזמן תקיעת השופר, או בין התקיעות. אבל בכל שעה ראש השנה, יש עניין לא לעשות תשובה, לא לחשוב על העניין של תשובה. זה עבודה אחרת, זה כיוון אחר. מדוע? זה יום הדין, אל תעורר את הדין על עצמך. ברגע שתחשוב יותר מדי על החטאים או על מה שאתה צריך לתקן, חלילה יכול להתעורר מזה עצמו, יכול להתעורר מידת הדין. לכן יש עניין לא. למה בתקיעות השופר כן מותר וצריך רק לחשוב, גם לא להוציא בפה, או אפשר בשקט. למה אז יש עניין? כתוב, חז"ל אומרים בשעה הזאת, ככה מובא, רבנו הרי הקדוש כותב את זה, שחז"ל אומרים שבשעה שתוקעים בשופר, המקטרג עלינו קצת מתבלבל מהתקיעה של השופר. הוא לא יודע אם זה תקיעה של השופר של הגאולה או רק של ראש השנה. הוא קצת מתבלבל, יש לו איזה סך הדעת, אז אתה יכול עכשיו להתוודות. ברגעים האלה אתה יכול להתוודות. אבל העבודה הכללית של ראש השנה, זה עבודה אחרת, זה נקודה אחרת. רבנו אומר בלשון הזאת, אומר, מישהו אדם חכם בראש השנה חושב מחשבות טובות. יש עניין לחשוב מחשבות טובות בראש השנה. מה הכוונה מחשבות טובות? מה העבודה הזאת של לחשוב מחשבות טובות בראש השנה? אז רבנו אומר פה יסוד מאוד גדול. זה צריך להתכונן לקראת זה, צריך לעשות הכנה לקראת זה, ובראש השנה לקיים את זה הלכה למעשה. מחשבות טובות זה נקרא לחשוב על דברים טובים, ודברים טובים זה לחשוב על רצונות טובים. זאת אומרת שאדם צריך לעשות חשבון, כל אחד צריך לעשות חשבון הנפש שלו, ולראות מה אני באמת רוצה.
אמר, האדם בעולם הזה הוא סוחר. אתה קונה סחורה, עוד יום אחד, לא עוד הרבה זמן, אחרי 120 שנה, האדם מגיע הביתה עם הסחורה, אם הסחורה שווה, אם הסחורה שווה, הרווחת. אבל אם היא לא שווה למעלה, אם היא לא שווה כלום, אז אין לך מה לעשות עם זה. יכול להיות שישלחו אותך עוד פעם. אמרו לו, נכשלת, בתור סוחר נכשלת. לך תעשה עוד פעם, עוד סיבוב אחד של מסחר. גרנה, יכול להיות, יש פה שאלה, יש פה שאלה. הרי אנחנו, יום אחד, הקדוש ברוך הוא ימיד כל אחד ואחד, לתת את הדין וחשבון על כל מעשיו בעולם הזה. יש משפט. היום אני רוצה להגיד לכם משהו שכמעט ודאי, זה כמעט ודאי. לא, אפשר אולי אפילו להגיד ודאי. מי שיש לו בפקם, הכוונה בחסכונות, שהוא יכול לבדות אותם תוך, נגיד, עד שבוע, שבועיים, יש לו מיליארד דולר בפקם, הוא יצא זכאי בכל בדין, בכל משפט בארץ. זה מובטח. אין שופט שיסרב לקבל הבטחה, תראה, קודם כל הוא יברר, השופט יברר, יש לו מיליארד דולר. יש לו מיליארד דולר, כמה אתה נותן לי? הסתדרו כבר בינם, זה לא בעיה. מי שיש לו מיליארד דולר יסתדר טוב מאוד, שופט יוצא אותו בדין, יוצא אותו זכאי. לכן, בגלל הסיבה הזאת, יש הרבה שסוברים, זה סברה שצריך לבדוק אותה. שאם הם יגיעו עם מיליארד דולר למעלה, אז הם יוכלו גם לצאת זכאים למעלה. זאת אומרת, כמו שאנחנו, למה? כי יש להם גם טענה. כתוב, חזל אומרים, מלכות הדערה, כי אין מלכות הדרקיה. אם מיליארד דולר מועיל פה, מן הסתם, לפי הכלל הזה, מלכות הדערה, כי אין מלכות הדרקיה, זה יועיל גם למעלה. אני אבוא עם מיליארד דולר, תשמע, אני יכול לדבר שם. אני לא יודע בדיוק מי, אני לא מכיר שם את העורכי דין, את הזה. אני יודע שמיכאל, המלאך מיכאל, הוא בעל תמיד לעזור לזה, יש מלאכים מקטרגים. מיליארד דולר, איך שלא יהיה, זה יעזור לי. איך שזה לא יעזור לי. כשאדם מגיע עם מיליארד דולר למעלה, פתאום האדם רואה שצוחקים, אומרים לו, לא באת לי פה כלום. למה? כי מה שיקר פה, לא יקר שם. יש כזה מדינות, שאם אתה תבוא לשם עם סחורה מסוימת, היא תהיה מאוד מאוד יקרה, הסחורת, אבל פה היא לא שווה כלום. זה הסוחרים, תמיד עושים חשבון. איפה זה זול, איפה אפשר לקנות את זה בזול, איפה אפשר למכור את זה ביוקר, כי זה חשוב. תמיד הסוחרים בעולם רוצים להעביר סחורה ממקום זול למקום יקר, זה הרווח שלהם. אז אנחנו צריכים להיות סוחרים טובים, לדעת מה זול פה ומה יקר שם. צריך לדעת, שם כסף בעובר ושב לא עוזר שום דבר. שם הם לא צריכים כסף, שם זה לא עוזר שום דבר. הפוך, זה גם יכול לעורר טענה כנגד האדם. אבל באמת צריך לדעת שכן יש בנק למעלה. זה אני לא יודע מה אתם יודעים, כי אמרו שעוד מעט יצאו בפרסומות על זה, על הנקודה הזאת. ואני אומר לי שכבר התחילו לצאת. יש בנק למעלה, שמעתם על המטבע הדיגיטלי? היום זה דבר חדש, אתה יכול להעביר ברגע אחד בכל העולם, כספים, זה טכנולוגיה מאוד, מאוד משוכללת, אף אחד לא מבין בדיוק מה קורה שם, זה כולם שם בחידה. אבל יש כזה עכשיו שיטה חדשה, שיטה כלכלית חדשה. אז זה פה בכדור הארץ. צריך לדעת שגם בעולמות יש עכשיו כבר טכנולוגיה משוכללת. אתה יכול להפקיד כסף מיידית למעלה. מיד אתה יכול להפקיד כסף מיידית למעלה, ושמה, ברגע שיש לך את הכסף הזה, זה יעזור לך. שמה אתה יכול, עם הכסף הזה אתה יכול לשחט שמה למעלה. מה זה הכסף הזה? צדקה. צדקה זה מיד חסכונות למעלה. כל כסף שאתה נותן לצדקה, תדע לך, הכסף הזה מופקד למעלה. אתה תראה שאתה תבוא למעלה, מה יראו לך, מה הכסף שיש לך? כל הצדקות שאדם נתן בימי חייו. זה עומד למעלה. הרבה זכו לחיי עולם הבא, בזכות הצדקות שהם נתנו. זה חסרונות, אמרו לו, תשמע, יש לך פה כל כך הרבה כסף, אתה יכול להיכנס לגן עדן, אנחנו לא חוששים ממך. יש לך מספיק מה לשלם על כל מה שתקבל שם למעלה. אז זה, האדם צריך לעשות חשבון, זה נקרא סוחר טוב. חשבון, מה אני הולך להגיע יום אחד, לתת דין חשבון לחיות בעולם אחר לגמרי. מה יקר שם? מה שם באמת חשוב? בעולם העליון, מה באמת חשוב? וזה חז"ל אומרים לנו, דבר פשוט, תורה, מצוות, מעשים טובים, כל חסד שאדם עושה, כל צדקה שאדם עושה, אדם תופס שיעור תורה, אדם מתפלל, אדם משתדל, כל דבר שאדם עושה, והוא לעזור לשני, או שהוא דבר תורה, דבר מצווה, תפילה וכן הלאה, שם זה יקר מאוד, זה יהלומים, שם באמת זה אוצר מאוד גדול. לכן אנחנו צריכים לבוא לראש השנה
עם נקודה, עם נקודה של התבוננות, מה אנחנו רוצים בעולם הזה. הקדוש ברוך הוא אומר, אני עכשיו דן, מה לתת לכם? מה לתת לכם? בואו תבדקו, בואו תגידו לי מה אתם רוצים, איזה סחורה אתם רוצים. בראש השנה, מה שנבקש ונרצה ונעמוד על זה בראש השנה, זה המחשבות הטובות שרבנו אמר, זה מאוד מאוד פועל, שזה מה שיגזרו עלינו כל השנה. למה הדבר דומה? פעם אמרנו משל, למה הדבר דומה? יהודי החליט, הוא צריך בית, הוא צריך לבנות בית לו ולמשפחה שלו. הוא הלך, הוא בירר שיש איזה מהנדס גדול, שהוא בונה בתים. הוא חברה, יש לו חברה של קבלנים, עובדים, הכל, הוא מתכנן לך את הכל. ואמרו לו שהוא מאוד מאוד מקצועי, המהנדס הזה. הוא קבע איתו פגישה, הוא הלך לפגש איתו. שהוא ישב איתו, אז המהנדס אמר לו, שאל אותו, מה אתה רוצה? אמר לו, אני רוצה בניין של בית מגורים, 3 קומות. קומה של, אני מערך שם אנשים, באים אליי אנשי עסקים, אנשים חשובים, אני רוצה קומה, סלון מיוחד, קומה שנייה לילדים, קומה שלישית להורים. בריכת שחייה קטנה, לא גדולה בחצר, ועוד איזה גינה. אמר לו, תשמע, בסדר, אני יכול לתכנן לך את כל זה. יש לך כסף לזה? אמר לו, כמה זה בערך? עשה לו ערכה כללית, אמר לו את הערכה כללית, אמר לו, כן, יש לי כסף לזה. המהנדס אמר לו, תראה, עכשיו, שמעתי מה שאתה רוצה, תן לי שבועיים, בין שבועיים לשלושה, אז המהנדס אמר לו, תבוא עוד שבועיים שלושה, אני בינתיים יעלה את הכל כדי, ידוע, כדי לבנות, צריך לעשות תרשימים, צריך לעשות סרטוטים, אמר לו, היום גם יש לנו טכנולוגיה מתקדמת, הדמיה במחשב, אני אראה לך בדיוק מה שאתה רוצה, ואם אתה מאשר לי את זה, אם אתה מאשר לי את זה, אנחנו יוצאים לדרך. אמר לו, בסדר, אחרי שבועיים שלושה הוא חזר אליו, הם קבעו יום, הוא חזר אליו, הוא הראה לו את הסרטוטים, הראה לו את הצורה של הבית, הראה לו את ההדמיה במחשב, האדם אמר, מוצא חן ביניי, נתן לו את המחיר המדויק, כמה זה עולה, חתם איתו על חוזה, נתן לו מקדמה, למחרת כבר יצאו לדרך. זה משל. מה זה הנמשל? השיחה עם המהנדס זה ראש השנה. אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, איזה בניין אנחנו רוצים לבנות במשך כל השנה. בראש השנה שומעים, בשמיים שומעים את כל מה שאמרנו, אומרים לנו בסדר, בוא אנחנו רוצים להעלות את זה על כתב, רוצים לכתוב את כל זה, לעשות אתכם חוזה, ונחתום על החוזה הזה, נצא לדרך. מה זה החוזה שצריך לחתום עליו? זה הפתקאות של הושענא רבה. בהושענא רבה, בשמיים, אחרי כל הימים, כל העבודה, התפילות והמצוות שלנו, מראש השנה עד הושענא רבה, בשמיים קובעים בדיוק מה הולך להיות, מה בדיוק הולך להיות, ואז יש בהושענא רבה, לכן אנחנו מסתובבים שבע סיבובים סביב התיבה, כל זה לחתום על הפתקה. אם יש איזה שינויים, עדיין בהושענא רבה, אפשר לעשות איזה שינויים קלים בפתקה. אבל צריך לדעת, זה כפשוטו, מה זה הפתקה? מה שקבעו, נותנים את הפתקאות למלאכים, הם יוצאים לדרך, הם מתחילים לבנות את כל השנה, זה פתקאות לכל השנה. יש שאלה, זה ששואל רבנו אריה הקדוש, יש מקום כתוב בזוהר הקדוש הושענא רבה, יש מקום כתוב שעד שמחת תורה. יש שני לשונות בזוהר. אז אומר רבנו אריה שלרוב בני אדם זה בהושענא רבה. אם יש כמה בעייתיים, משאירים אותם עד שמחת תורה לעניין של הפתקאות. אז בשמחת תורה, הושענא רבה יוצאים הפתקאות לדרך. אז אנחנו צריכים לתכנן את הפגישה עם המהנדס בראש השנה. אנחנו רוצים לבנות בית. אז המהנדס שואל אותנו, מה אתם צריכים בבית? אז אמרנו 3 קומות. זה כל אחד צריך לבנות בית של 3 קומות. קומה ראשונה, גמילות חסדים. לבקש ולכוון, אני רוצה לעסוק כמה שיותר כל השנה בחסד, בנתינה לזולת. קומה שנייה, תפילה. תבקש מהקדוש ברוך הוא, אני רוצה הרבה חדרים. אני רוצה שחרית מנחה ערבית. אני רוצה בנץ, אני רוצה התבודדות, אני רוצה תיקון הכללי, מי שאוהב לקום חצות, אני רוצה לבנות חדרים של תפילה, זה הכל זה הקומה השנייה. הקומה השלישית, לבקש גמרא, משנה, מדרשים, זוהר, חומש, לבקש את כל זה. אומר רבנו, עניין ראש השנה, זה לא שבראש השנה אנחנו צריכים לעסוק בחסדים, צריך להתפלל, תפילה במילא, הכוונה, צריכים לקיים את כל הדברים האלה הלכה למעשה. העניין של ראש השנה זה לרצות את הדברים האלה. זה מה שרבנו אומר, מחשבות טובות. בראש השנה צריך להסתובב. כן, אני רוצה להרוויח כל שבוע
מיליון שקל, שאני יכול לתת חצי מיליון שקל לצדקות, חצי מיליון שקל לאשתי, היא צריכה את זה, כל שבוע היא צריכה חצי מיליון שקל, אבל שיהיה לי חצי מיליון שקל רק לתת צדקות, אני לא צריך כסף, מי צריך חצי מיליון שקל, מי צריך כל כך הרבה כסף, מה זה, לא, אם היה זה, אם היה אפשר לאכול זהב, אז אולי כדאי להיות עשיר גדול, אבל מכיוון שבין כה וכה אי אפשר לאכול זהב, וזה לא טעים, וזה לא בריא גם, אז מה, בשביל מה צריך אדם כסף? לתת, אוסף, אין, זה לא יעזור שום דבר. אז לבקש, לכוון על הנקודה הזאת, שנזכה להיות בבחינת נותנים, לא משנה במה, לא משנה כמה, שנהיה המציאות שלנו, שאדם, כדי שאדם יזכה לתת לזולת, צריך לדעת, זה זכות בשמיים, זה לא דבר פשוט. להיות נותן זה לא דבר פשוט, צריך להתפלל על זה, לבקש מהקדוש ברוך הוא, תזכה אותי להיות נותן. הרבה אנשים רוצים לתת, ברוך השם, זה רצונות טובים, כל עוד לא נחתם ונחתם, שיש להם את הזכות הזאת, אז הם לא יוכלו להיות בבחינת נותנים, וצריך לבקש על הדבר הזה. וזה אחד הדברים שדנים אותנו בראש השנה, אם יהיה לנו זכות להיות נותנים לזולת. הדבר השני, תפילה. התפילה זה גם כן, זה גם זכות, זה זכות עצומה. הרבה אומרים, ברוך השם, למדנו, התעוררנו, ברוך השם, יש לנו מאמינים בהתבודדות. אני בא להתבודדות, אם אני כבר מגיע להתבודדות, בדרך כלל אני לא מגיע. וגם אם אני מגיע, אז אין לי לב, אני לא יודע, אני לא מתעורר לדבר עם הקדוש ברוך הוא. אתה יודע כמה פעמים אני רוצה ללכת להתפלל בהתעוררות, אני בא למניין, אני אגיד לך את האמת, לא אכפת לי, אם היה אפשר להחליף את התפילת שחרית לאכול חצץ, כלפי שמה הייתי מעדיף לאכול חצץ, כזה גרוס, לא חצץ, אפשר לגרוס אותו, לדחות את האבק, את החצץ, הייתי מעדיף לגרוס את החצץ ולא להתפלל. שיפתח הלב בתפילה, זה גם, צריך סייעתא דשמיא. אנחנו מבקשים על עשיית הדשמיה הזאת, תן לנו לב, תן לנו לב טהור ברא לי אלוקים, ורוח נכון חדש בקרבי, שאני אוכל להתפלל אליך. ואחר כך על התורה, ודאי וודאי, יאר עינינו בתורתך, ותן בליבנו בינה להבין, כל יום אנחנו מבקשים, תן בליבנו בינה להבין ולהשכיל, שיפתח המוח בתורה, והלב בתפילה, והלב בנתינה, צריך לדעת, זה לא דבר פשוט, זה צריך עשיית הדשמיה, עשיית הדשמיה לדבר הזה. זה מה שאנחנו מבקשים, זה נקרא סוחר טוב. סוחר טוב זה מי שיודע מה באמת הרווחים האמיתיים שפה בעולם. שהרווחים האמיתיים זה גמילות חסדים, זה צדקה, זה נתינה לזולת, זה עבודה של התפילה, זה עבודה של התורה, הלימוד התורה, להשיג ולהבין בתורה. מי שמבין שזה באמת הדברים העיקרים, זה הסוחר הטוב, הוא מבקש על הדבר הזה. זה מה שרבנו אומר בראש השנה. מי שחכם חושב מחשבות טובות, כוונת רבנו זה על הדברים האלה. אתה תלך בראש השנה, אתה תגיד לקדוש ברוך הוא, אני לא יודע כלום. לא ביקשו ממך בראש השנה לקיים את הדברים. בראש השנה מבקשים איתנו, תרצה את הדברים. לא משנה כרגע גם מה היכולת שלך. אתה תגיד, אני רוצה כל יום שעה התבודדות. מינימום, אני רק מתחיל מזה, אני לא... זה חדר אחד. אתה בונה בניין, חדר אחד שעה התבודדות, חדר אחד שחרית, אבל עם התעוררות הלב, שיהיה לי לב להרגיש את התפילה, להרגיש את האהבה, גם במנחה, גם בשחרית, ומדי פעם בפעם, נגיד תיקון חצות, קברות צדיקים, וכן הלאה, לבקש את הלב הזה, שיהיה לנו לב. באמת, אבנו אומר, יש שאלה, יש גן עדן ויש גנום. אנחנו לא זוכרים שהיינו שם, אבל אנחנו לא זוכרים, היינו בשני המקומות, ביקרנו, אבל אנחנו לא זוכרים את זה כרגע. אז אבל אנחנו מאמינים שיש את זה. אבל איפה זה נמצא? רבנו אומר, בסדר, מאמינים, אבל איפה זה נמצא? רבנו אומר, חידוש גדול מאוד, איפה הגן עדן ואיפה הגנום נמצאים? אתם יודעים איפה זה נמצא? הכל בתוך הלב של האדם. הגן עדן והגנום זה בלב של האדם. שאדם שמח, אדם מאושר, אדם מרגיש קרבת השם, אדם מדבר עם הקדוש ברוך הוא, עכשיו הוא בגן עדן. אבל מצד שני, שאדם נכנס לכעסים, הקפדות, חרדות, דיכאונות, עכשיו אתה בגיהנום, זה הגיהנום וזה הגן עדן. לכן אנחנו צריכים לבקש, לא רק על הגן עדן של עולם הבא, גם על הגן עדן של העולם הזה, שיהיה לנו, ותן בליבנו בינה להבין, תן לנו לב, תן לנו דעת, וכן הלאה. אז זה העבודה שלנו, זה העבודה שלנו של ראש השנה, העבודה של ראש השנה זה, ללכת עם רצונות טובים. רצונות טובים זה הכוונה לדעת, יש פה דברים שהם יקרים מאוד, הערך שלהם עליון מאוד, כדי שנוכל לקיים אותם, אנחנו צריכים שהקדוש ברוך הוא יעזור לנו.
אדם לא יכול לבד, אנחנו לא יכולים לבד לקיים את הדברים האלה. ורואים, אדם הרבה פעמים משתדל מאוד ולא מצליח בכל אחד מהשלושה הדברים האלה. אז זה היסוד הראשון של העבודה של ראש השנה. היסוד הראשון זה, זה נקרא רצונות טובים, לבוא להגיד לקדוש ברוך הוא, זה מה שאני רוצה. אני רוצה לבנות בית של שלוש קומות. קומה ראשונה, להיות בבחינת נותן, גומל חסדים, צדקה, עזרה, לא משנה במה. תעזור לי להיות נותן ולא מקבל. תעזור לי. הדבר השני זה התפילה, והדבר השלישי זה התורה. זה בכלליות. בכלליות, העבודה של ראש השנה זה לחשוב הרבה מחשבות טובות על העניין הזה. זה דבר אחד. דבר נוסף, קצת יותר להיכנס בפרטות הדבר. פרטות הדבר. חז"ל תקנו לנו בתפילה, בתפילה של ראש השנה, במוסף של ראש השנה, שלוש ברכות שאין לנו את זה במשך כל השנה. זה שלוש ברכות מיוחדות לראש השנה. וזה מה שכתוב, מה שכתוב בגמרא ובשולחן ערוך וכן הלאה, בספרים, כתוב, אנחנו קוראים לזה מלכויות, זיכרונות ושופרות. שלוש ברכות מיוחדות, ברכה אחת נקראת מלכויות, ברכה השנייה נקראת זיכרונות, והברכה השלישית נקראת שופרות. מה בעצם מהות התקנה הזאת? מה זה המהות של התפילה הזאת, המלכויות, זיכרונות ושופרות, שיש בתוכה, היא כוללת למעשה את כל העבודה שלנו בראש השנה וכל הימים הנוראים, כל עשרת ימי תשובה. השלוש בחינות האלה הן שלוש נקודות מאוד יסודיות, מה שאמרנו עד עכשיו זה בכלליות, בכלליות. עכשיו זה יותר בפרטיות, אנחנו ממקדים את הבקשה ואת השאיפה שלנו יותר בפרטיות. העניין של מלכויות, העניין של מלכויות זה, מפה זה מתחיל, מלכויות זה כפשוטו, לקבל את המלכות של הקדוש ברוך הוא. אנחנו ממליכים אותו, העניין של ראש השנה זה להמליך את הקדוש ברוך הוא. מה זה נקרא להמליך את הקדוש ברוך הוא? מה הכוונה? השאלה, הוא מלך או לא מלך? השם מלך, השם מלך, השם ימלוך לעולם ועד. השם מלך, בכל מקרה השם מלך. אני לא צריך להמליך אותו, בין כה וכה הוא מלך. אז מה העניין שלנו להמליך אותו? מה העניין הזה שתקנו ברכה מיוחדת בראש השנה, שנקראת מלכויות, זה להמליך את הקדוש ברוך הוא. לפי האמת, ודאי שהקדוש ברוך הוא מלך. זה בוודאי שזה האמת. רק מה, האמת הזאת היא נסתרת בעולם וגם נסתרת מאיתנו. כשאנחנו אומרים להמליך את הקדוש ברוך הוא, כוונת הדברים היא שהמלכות של הקדוש ברוך הוא תתגלה, תצא מההלם אל הגילוי, שיהיה גילוי למלכות הקדוש ברוך הוא. זה הבקשה הראשונה. אז אנחנו מבקשים על מלכות השם שתתגלה בעולם ובנו. מה הכוונה שתתגלה מלכות השם? מה זה המהות הזאת שתתגלה מלכות השם? יש לגלות את מלכות השם באמת יש הרבה הרבה מאוד רובדים והרבה הרבה מאוד בחינות יש בדבר הזה. כפשוטו, ברגע שאדם עושה מעשים שהקדוש ברוך הוא רוצה, והוא נמנע מלעשות מעשים שהקדוש ברוך הוא לא רוצה, הוא כבר נקרא מקבל את המלכות השם. בזה, אם אדם שומר שבת, זה נקרא שהוא מקבל את מלכות השם. אדם מניח תפילין, זה נקרא גם כן, שהוא מקבל, מגלה את המלכות של הקדוש ברוך הוא. אבל יש רובדים יותר עמוקים, יותר פנימיים, בגילוי מלכות השם, ועל זה יש מלחמה מאוד גדולה. אבל העבודה הפנימית בגילוי מלכות השם זה לדעת שגם שקורה לנו דברים לא כל כך נעימים לנו, לא כל כך נוחים לנו. זה מה שאנחנו קוראים תמיד צמצומים והסתרת פנים. העולם נברא בדין, אז יש צמצומים, יש הסתרת פנים. בשעה שהקדוש ברוך הוא מנהיג אותנו בצמצום ובהסתרת פנים, ואין אדם שהקדוש ברוך הוא לא מנהיג אותו בזה, מדי פעם בפעם, לא כל הזמן, אבל מדי פעם בפעם, אין מציאות כזאת, אין מציאות שאדם יכול לעבור את העולם הזה בלי שמדי פעם בפעם יהיה לו את ההנהגה הזאת, והלוואי שזה היה מדי פעם בפעם, לאחרונה זה קצת נהיה תחוף, קורה, בתדירות גבוהה קורה הדבר הזה. באמת שם עיקר עבודה של המליך את הקדוש ברוך הוא. העיקר המלאכה של הקדוש ברוך הוא זה במקום של ההסתרה, במקום של הצמצום. ההסתרה הזה, הקדוש ברוך הוא מסתיר פניו מאיתנו. שם העבודה שלנו זה להמליך אותו, להמליך אותו, ובפועל ובמעשה, מה הכוונה להמליך אותו בהסתרה? הכוונה לקבל את זה באהבה ובשמחה. אם זה ביזיון, אם זה כישלון, אם זה צמצום, מישהו צייר אותי בכל מיני בחינות ובכל מיני אופנים, וברוך השם, יש היום
כמו שאמרנו, בתדירות גבוהה, אדם כמעט כל יום יש לו את העבודה הזאת, כמנה כל יום, כמנה כל שעה, לפעמים כל 10 דקות יש לו את העבודה הזאת, ושם, במקום הזה, שאדם מבין, מעת השם יצא הדבר, לפעמים צריך להגיב ולהתנהג בעולם הזה, זה לא סותר, יש פה עבודה פנימית בתוך האדם, ויש עבודה בחיצונית מה אני צריך לעשות. אם מישהו גנב לי ממון, יש לי את כל ה... אין שום סיבה שאני לא אקח אותו לבית דין או לבית משפט, ואני אתבע אותו. אין שום סיבה. אבל, שימו לב, זה העבודה בעשייה, זה נקרא עולם המעשה. אבל יש עבודה בלב. מהי העבודה בלב? העבודה היא בלב לזכור שלא משנה כרגע מה, מי זה הבן אדם הזה ומה מה קרה, אלא לזכור את הנקודה היסודית הזאת, לזכור את היסוד הזה, מעת השם יצא הדבר וזה לטובה. לקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא באהבה, לקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא בשמחה, זה נקרא להמליך אותו בשלמות. לכן עיקר עבודת המלכות של השם, להמליך את הקדוש ברוך הוא בתוכנו ובעולם, עיקר העבודה זה בזמן ההסתרה לקבל באהבה בשמחה את ההנהגה שלו. ובאמת אין דבר יותר קשה מזה. זה דבר מאוד מאוד קשה, שאדם עובר הסתרת פנים, אדם עובר צמצום. שם להגיד לקדוש ברוך הוא, אתה מלך ואתה עושה את הכל לטובה, הרבה הרבה פעמים מאוד מאוד קשה. מאוד קשה לנו לעשות את הדבר הזה. כי באותו רגע, כל ההתנגדות למלכות השם צפה ועולה בתוכנו. למה אתה עושה לי את הדבר הזה? אדם מתקומם. אדם יש לו טענות. למה אתה עושה לי את הדבר הזה? אז צריך לדעת, כשאנחנו אומרים מלכויות בראש השנה, אנחנו מבקשים את עשיית הדשמיה, שנזכה להגיד באהבה ובשמחה, השם מלך, השם מלך, השם ימלוך לעולם ועד, בזמן של כל מה שעובר עלינו, כל ההסתרות, כל הקשיים, כל ההתמודדויות, שנוכל להמליך אותו באהבה. למעשה, עיקר תיקון, חטא אדם הראשון זה בנקודה הזאת. כי ברגע שאדם הראשון חטא ונכנס בו, יצר הרע, מה נכנס בו בעצם? באחד הבחינות הפנימיות של היצר הרע, נכנס בתוך אדם הראשון הנקודה של מרד בהנהגה, במלכות של הקדוש ברוך הוא. אני לא מסכים להנהגה שלך. אני לא מקבל את ההנהגה שלך. זה היצר שנכנס אחרי החטא. לכן התיקון שלנו היום, התיקון שלנו זה להסכים איתו. זה כפשוטו, יש עניין להתחיל לעשות שלום עם הקדוש ברוך הוא. בוא נתחיל לעשות שלום עם הקדוש ברוך הוא, אנחנו קרבים איתו כל כך הרבה, מתנגדים לו, אומרים לו אתה לא בסדר פה, אתה לא בסדר פה, אמר הרב דסר בספר מכתם אליהו, כל כעס, כל עצבות, כל הקפדה שיש בלב האדם, בשורש שלה זה מחלוקת של האדם עם, עם ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. אחד המחלוקות שהיום אנחנו רואים, זה הולך או בממונות, כמעט לכל הדור יש טענות על הקדוש ברוך הוא, למה בעצם הוא לא נותן לנו בעובר ושב $1,000,000, זה הכל, זה לא ביקשנו הרבה. בלי הכסף, הקדוש ברוך הוא, בלי הכסף, בלי הזהב, מה חסר לך משהו? חסר לקדוש ברוך הוא משהו? תיתן לנו את הדבר הזה, מה הבעיה? מה חסר לך? אחר כך זה עובר בדרך כלל או להורים, אם הוא עוד לא נשוי, אחרי שהוא מתחתן זה עובר על האישה, אחרי שהם עובדים ילדים זה עובר על הילדים. האדם יש לו הקפדות, אדם יש לו טענות. המלכויות, העניין של לקבל, להמליך את הקדוש ברוך הוא בתוכנו, שזה העניין של המלכויות של ראש השנה זה, זה לקבל את כל ההנהגה של הקדוש ברוך הוא באהבה ובשמחה, וצריך לדעת, יש לנו התנגדות, מצד היצר הרע של חטא אדם הראשון, יש לנו התנגדות לקדוש ברוך הוא, אנחנו מתנגדים להנהגה שלו, את זה צריך לתקן, ועיקר התיקון זה העניין של ראש השנה, לכן אחד היסודות הגדולים, וזה הברכה הנוספת הראשונה, מלכויות שתקנו, כדי לתקן את הדבר הזה, כתוב במדרש רבה, שאחרי שאדם הראשון אכל מעץ הדעת, לזכור שכל זה היה, אדם הראשון, הוא נברא, חטא ונגזר עליו כל הגזר הדין, זה הכל היה בראש השנה, באלף בתשרי. אז היה, כתוב במדרש שהקדוש ברוך הוא שאל את אדם הראשון, אכלת מעץ הדעת? מה אדם הראשון? אמר לו, אחרי שהתחמק, זה לא עזר לו, אז אמר לו, לחץ אותו, אמר לו, אכלת או לא אכלת? מה אומר לו, אדם הראשון? אכלתי ואוכל עוד. לא רק שאכלתי, אני מודיע לך עכשיו כבר, אני הולך לאכול עוד 6,000 שנה, אני הולך לאכול את הדבר הזה. 6,000 שנה. אז שואלים על הפליאה, הקדוש ברוך הוא שואל אותך אחת, אז אתה עונה בכזאת חוצפה, לא רק שאכלת, אתה אומר לו, לא רק שאכלתי, אני עוד הולך לאכול הרבה פעמים את העץ הזה. איך זה יכול להיות? באמת, אדם הראשון אמר פה נקודת אמת. הוא השיג עכשיו נקודת אמת גדולה מאוד. הוא אמר לקדוש ברוך הוא, אכלתי ונכנס לי בכזה יצרה, שאני כבר מזהה שאני לא יוכל לעמוד בו.
אני הולך להתנגד לכל הציוויים שלך עוד הרבה, אני הולך לעשות לך הרבה צרות. הילדים שלי, הצאצאים שלי, כל עם ישראל, עם קשי עורף, אנחנו הולכים הרבה הרבה להתנגד אליך. זה הכוונה שזה בא מצד האחיזה שיש יצר רע בתוכנו אחרי החטא. ועכשיו צריך לתקן את הדבר הזה. המלכות, המלכויות, מה שאנחנו אומרים מלכויות בראש השנה, זה לתקן את המלכות של הקדוש ברוך הוא, הכוונה, איך מתקנים את הנקודה, אכלתי ואוכל עוד, שזה המרד, זה נקודת המרד בהנהגה של הקדוש ברוך הוא, לתקן את זה, זה על ידי שאדם מקבל באהבה ובשמחה. אנחנו אומרים מקבל באהבה ובשמחה, הכוונה עובד על הנקודה הזאת. זה לקבל באהבה ובשמחה, צריך לדעת, על כל 10 מקרים שקורה לאדם, אם אדם פעם אחת זוכל לקבל את זה באהבה ובשמחה, אז לפני כמה ימים אמרתי במקום אחר, שצריך לגלות על יהודי, שעל כל 10 ביזיונות, צמצומים, הסתרת פנים, פעם אחת מקבל את זה באהבה, צריך לפרסם את היהודי הזה. למה? שנדע ללכת אליו, נתן לו קביט לך שיעשה, יפדה אותנו. זה צדיק שיכול כבר לאכול לעשות פדיונות. מי שיכול פעם, על כל 10 פעמים לקבל את זה באהבה או בשמחה. זה העבודה הכי קשה. העבודה הכי קשה, מדוע? כי באותו רגע מתעוררים כל הדמים בתוך האדם, מתנגדים למלכות של הקדוש ברוך הוא. אז זה עניין של המלכויות. זה נקרא לקבל את המלכות של הקדוש ברוך הוא. בראש השנה אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא שיהיה לנו סייעתא דשמיא. לכוון על הנקודה הזאת שיהיה לנו סייעתא דשמיא כל השנה לחיות איתו ולא במרד בו. לא לריב איתו. עם ישראל צריך להפסיק לריב עם הקדוש ברוך הוא. צריך לעשות שלום עם הקדוש ברוך הוא. כי כמו שאמרנו קודם, שכעס, הקפדה ועצבות בלב האדם, זה התנגדות למלכות שלו. זה בעצם מריבה פנימית שלנו איתו. צריך להגיד, זהו, הגיע הזמן לעשות שלום עם הקדוש ברוך הוא. אני רוצה להגיד לכם, שתדעו לכם, כמעט כל מקרה העולם, כמעט כל מה שקורה היום בעולם, זה הכל מתחיל מהשורש הזה. זה הכל באיזשהו שורש פנימי. אדם יש לו, זה יכול להיות מהעבר שלו, אולי העבר הרחוק, אולי בכלל משנים קדמוניות, יש לאדם טענה, מהכל הבירורים של האדם מתחילים מהנקודה הזאת. שאדם זוכה לגעת, הכוונה להבין, לראות, להתבונן, איך אני מתנגד, לזהות את ההתנגדות שיש בתוכנו, ולעבוד על הנקודה הזאת, זה ממשיך סייעתא דשמיא מאוד מאוד גדולה על האדם. כמעט כל מה שעובר, כל ההרפתקאות, כל הכישלונות, כל ההתרסקויות שעוברות בעולם הזה, הכל מתחיל מהנקודה הזאת. אז אני אספר כמעט לסיום, היה מקרה, הגיע לפני חודשיים שלושה, הייתה בחורה מבית חרדי והיא נסעה לארצות הברית, היא החליטה שבארצות הברית יותר טוב לחיות, איך שחיים שם, עזבה את הכל, הסתובבה, התחילה להסתובב בעולם, הכירה בחור שהוא בחור יהודי, אבל הבחור הזה כבר כמה דורות מתנגדים לקדוש ברוך הוא בכל תוקף. למה? השואה. הם לא יכולים, הם לא יכולים לקבל את העניין של השואה, והם עזבו לגמרי, עוד הסבא שלו עזב לגמרי, זה, אצלהם זה חינוך בבית. תורה אסור בשום פנים ואופן להכניס כל עניין של תורה וכן הלאה. הבחור והבחורה הזאת הכירו אחד את השני, התחילו להתחבר, יום אחד הם התחילו לחשוב כבר שהם רוצים להתחתן. יום אחד שהם ישבו לסיפור, ששמעתי את זה, מידיד קרוב מאוד של הזוג הזה, יום אחד שהם ישבו תוך כדי שיחה, מדברים קצת עם אנשים חכמים, דיברו קצת על הוויות העולם, על החיים, על המשמעות של החיים. אז הבחור סיפר לחבר שלו, אומר לו, אני רוצה להגיד לך משהו, תוך כדי שיחה שאני מדבר איתה, יצא לי משפט מהפה, הוא אומר, אני לא יודע בכלל מאיפה המשפט הזה יצא. הוא אומר, לא חשבתי עליו, לא כיוונתי על המשפט הזה, פשוט יצא לי מהפה. תוך כדי שיחה היה עת רצון, פתאום אומר הבחור לבחורה, אולי הגיע הזמן שנפסיק לריב עם הקדוש ברוך הוא, אולי נעשה איתו קצת שלום, אנחנו רבים איתו כל כך הרבה. הבחורה אמרה לו, צלי, אם אתה רוצה, בוא נבדוק, אולי... מהמשפט הזה, שניהם חזרו בתשובה שלמה, הם התחתנו, הם הקימו בית חרדי, מהמשפט הזה. הבחור הזה אמר לידיד שלו, אומר, אתה יודע, אני לא יודע, אומר, אני לא יודע איך, מאיפה זה יצא המשפט הזה, אבל עת רצון, זה היה עת רצון, ברגע שהוא אמר, אולי נפסיק לריב עם הקדוש ברוך הוא, רק הדיבור הזה, כבר שינה, עשה כבר מהלך חדש בחיים. אז אנחנו צריכים בראש השנה לעשות שלום עם הקדוש ברוך הוא. זה נקרא לקבל את המלכות של השם. קבלת מלכות השם זה שאנחנו לא כועסים, מקפידים, טוענים כנגדו, למה ולמה? למה ולמה? וזה שורש גדול מאוד. נגיד בקצרה, רגע זה יש זיכרונות,
יש, מה זה זיכרונות? אנחנו מברכים, ברוך אתה השם, זוכר הברית, מה זה זוכר הברית? מה זה העניין של זיכרונות? זה מלחמה מאוד גדולה בעולם, לזכור את הקדוש ברוך הוא. כל העבודה שלנו, אחד היסודות הגדולים זה לזכור שיש את השם בעולם. אדם, רואים, אדם ירא שמיים, ברוך השם, יכול להיות שגם הוא לומד וכן הלאה, אבל יש מצבים, רגע אחד של היסח דעת, הכניס אותנו לאיזה סיפור פה בעולם העשייה הזה, לסרט הזה עם ההפקה של הוליווד הכי גדולה בבריאה, מכניסים אותנו פעם איזה הפקה כזאת, פתאום אדם רואה, שוכח בכלל שיש את הקדוש ברוך הוא בעולם, הוא נמצא בתוך המציאות הזאת, הוא כל כך חי אותה, מתמודד בתוכה, שוכח בכלל שיש את השם בעולם. אני מישהו סיפר לי, לפני כמה שבועות, אומר, הלכתי להתבודד, אומר, איך שנכנסתי להתבודדות, פתאום אמרתי לקדוש ברוך הוא, סליחה, אתה יודע, כל היום בכלל לא חשבתי עליך. אפילו שנייה אחת, הייתי כל כך עסוק תרוד, לא היה לי זמן לחשוב עליך. טוב, אני עכשיו מבקש סליחה, בוא נתחיל את הכל בהתחלה. נתחיל את היום הזה מההתחלה, אני מתחיל לחשוב עליך. זה נקרא זיכרונות. זיכרונות זה לזכור את הקדוש ברוך הוא. זה, ועבודת הצדיקים, עבודת הצדיקים זה, זה שיביתי השם לנגדי תמיד, ככל שהצדיק יותר גדול, אין לו היסח הדעת, אין לו שום היסח הדעת מהקדוש ברוך הוא. זה כל הזמן הוא רואה נגד עיניו את הקדוש ברוך הוא, את המלכות של השם. הייתי מובא בשם הצדיקים הגדולים, שככל שאדם זוכה יותר לזכור את הקדוש ברוך הוא, זה כמו מפתח, ואדם יש איכלות, יש חדרים, למעלה יש חדרים, יש איכלות, אדם יכול לטייל שם. אין תענוגים יותר גדולים מזה שאדם זוכה לטייל בחדרים האלה. אנחנו לא יודעים, אנחנו לא מכירים את זה. אבל מעידים, גדולי הצדיקים מעידים שאין תענוג יותר גדול מהדבר הזה. ככל שאדם יותר זוכה לזכור את הקדוש ברוך הוא, כך הוא זוכה יותר שיהיה לו את הזכות לטייל בהיכלות האלה. הצדיקים שהיו בעולם הזה, שלא מש, שם השם לנגד עיניהם, כמו שאומר דוד המלך, שיביתי השם לנגדי תמיד, רבי שמעון בר יוחאי אומר, חד אקטירנה התקטרנה, בקשר אחד נקשרתי, עם הקדוש ברוך הוא, אז ככל שאדם יותר זוכר את הקדוש ברוך הוא, כך האדם זוכה יותר, יותר ויותר אל... אדם זוכר יותר ויותר לטייל בהיכלות. זה כמו מפתח. ככל שיש שיביתי, השם לנגדי תמיד יותר, ככה אדם יכול עכשיו להיכנס להיכלות. ומה זה היכלות? זה השגות, זה הבנות, זה, אנחנו לא יודעים מה זה, אבל זה כל תענוגי העולם, ניקח את כל תענוגי העולם, שכל ה-6,000 שנה, נעשה מהם איזה תרכיז, שאפשר לשתות אותו בכוס אחד, זה לא אחד חלקי מיליונית מטיול אחד בהיכלות האלה, מצד התענוג, מצד העושר והשמחה של הנפש. אז זה העניין של זיכרונות שאנחנו מבקשים בראש השנה, זה שנזכה לזכור את הקדוש ברוך הוא בתמידות, תמיד נזכה לזכור אותו, אבל חז"ל תקנו לנו את הברכה בלשון הזאת, ברוך אתה השם זוכר הברית. לכאורה, מה זה העניין של זוכר הברית? באמת יש כמה פירושים לעניין הזה, למה מוזכר פה עניין הברית? יש בזה כמה פירושים. אבל אחד הפירושים, מתי האדם זוכה לזכור את הקדוש ברוך הוא, לפי כמה שאדם זוכה לשמור את הברית. ככל שאדם יותר זוכה לשמור את הברית, ככה הוא זוכה יותר לזכור את הקדוש ברוך הוא. זה תלוי זה בזה, לכן גם תקנו את זה ביחד. העניין של שמירת הברית צריך לדעת. יש... כל אחד יש לו את הניסיונות שלו, את הקשיים שלו. רבנו כותב, בכותב מוהר"ן, אין אדם בעולם, מהגדול ביותר ועד הקטן ביותר, שאין לו ניסיונות בדבר הזה. באנו לעולם, כך רבנו אומר, באנו לעולם להתנסות בדבר הזה. אין אדם שאין לו ניסיונות בדבר הזה. זה שיש ניסיונות ויש קשיים, זה לא עדיין נקרא לא לשמור את הברית. לשמור את הברית הכוונה, שאדם לא מפסיק לצעוק, לבקש ולדבר עם הקדוש ברוך הוא על הנקודה הזאת. זה הנקודה של שמירת הברית. מתי האדם נקרא לא שומר את הברית? לא כשהוא מצליח, אלא כשאדם לא מתחבר עם הקדוש ברוך הוא על הנקודה הזאת. ברגע שאדם, יש לו ניסיונות. אם אתה רואה את הקדוש ברוך הוא בתוך הניסיונות, דיינו, אתה צועק אליו, אתה מדבר איתו, אתה מבקש ממנו רחמים וסייעתא דשמיא, בזה בעצם אתה מתקן. ברגע שאתה נפרד ממנו, זאת אומרת, מה הכוונה נפרד ממנו? תראה, יש עכשיו פה איזה עולם, אני הולך לטייל בעולם, אתה לא קשור לעולם הזה. למה? מאיפה אתה יודע שהקדוש ברוך הוא לא קשור לעולם הזה? כתוב בפסוק, יש פסוק מפורש, כבודי לאחר לא אתן. אחר זה סוג של כזה מסוים של פאבים, מועדונים, יש, זה נקרא, אני לא יודע אם זה היה שיווק כזה באזור המרכז. יש רשת מועדונים שנקראים מקומות האחר, ככה זה נקרא. ואחר זה הכוונה בקומות הסיטרה אחת.
יש שיווק הזה. הקדוש ברוך אומר, כבודי לאחר לא אתן. אז אם יגע, אדם אומר, אם הגעתי לפה, זה לא קשור לקדוש ברוך הוא. הנה, הקדוש ברוך הוא אומר, כבודי לאחר לא אתן. עד רבה. אתה יגע, אם כבר הגעת לפה, הגעת לפה שמפה תצעק הכי הרבה לקדוש ברוך הוא, ואז הבן הוא אומר תורה שלמה, שם יתגלה יותר ויותר כבודו, מעל כבודי לאחר לא אתן. יש בחינה יותר גבוהה מכבודי. יש בחינה, זה תורה של רבנו. הנקודה, הלכה למעשה הנקודה היא, לדעת לא להתחבר עם הקדוש ברוך הוא, מכל מקום, מכל מצב ומכל ניסיון. לא לעזוב את הקדוש ברוך הוא. התגבר היצר הרע, בעזרת השם, בחולון זה כבר התבטל ליצר הרע. אנחנו רק מדברים על מה שהיה. זה לא, זה כבר, זה מבטל, זה רק, עכשיו זה מבחינת שיעור בהיסטוריה, זה לא שיעור בזה, לא שיעור הלכה למעשה. צריך גם ללמוד היסטוריה של עם ישראל. פעם לעם ישראל היה ניסיון בתאווה הידועה, אבל עכשיו זה כבר לא קיים הדבר הזה. אז האדם צריך לדעת, כל עוד אדם צועק, אדם מתקן. זה דבר מאוד מאוד חזק. אני אספר, ממש לסיום אני אספר סיפור, זה היה קצת יותר משנתיים הסיפור, התקשר אל היהודי, ברור השם באמת אדם ירא שמיים והוא התחזק מאוד, אבל יום אחד אומר לי, תשמע, זהו, אני לא עומד בניסיון, אני הולך להיכשל, ככה הוא הודיע לי שהוא הולך להיכשל. לא יודע למה העניין להודיע לי, אבל בסדר, אבל עכשיו, הוא אומר לי, תראה, זה מתגבר עליי, אני הולך להיכשל, בסדר. שתיים בלילה התקשר אליי, אומר לי, אני בדרך לעשות עבירה. אולי הוא רצה שאני אתפלל עליו, שיהיה לו ברכה, שיהיה לו סייעתא דשמיא, הדבר הזה, אבל דיברתי איתו, הלכתי איתו. אז הוא אומר לי ככה, אומר לי, עכשיו הגעתי לחדר מדרגות. אז שימו לב, יהודי הולך לעשות עבירה, אז מה אתה מתקשר אליי שאתה עושה? מה אני יכול לעזור לך בדבר הזה? מפה רואים הפוך את נקודת האמת שלו, כמה הוא מחפש, רק אומר לי, אני עולה במדרגות. אני עולה, אני איתו, אני איתו בשיחה. אומר לי, טוב, אני אדבר איתך יותר מאוחר. אני אתק את הטלפון, הוא הולך לדפוק בדלת, אז אני אתק את הטלפון. עבר 50 דקות הוא התקשר אליי. אומר לי, תשמע, אני רוצה לספר לך מה היה. אומר לי, אני נכנסתי, והכל מוכן לקראת עבירה. אומר, רק אני מתיישב, היה שם גם שתינו משהו, שתיתי. אומר, איך שאני רק שתיתי, אני לא זוכר גם אם היה שם איזה עשבים, אבל איך שלא יהיה, משהו היה שם. אומר, איך שאני מתיישב, אומר, 40 דקות, אני רק מדבר איתה על יוסף הצדיק. איזה עבודה. אומר לי, הקדוש ברוך הוא פשוט הוציא ממני את המילים מהפה. לא, זה כמו שאצל בלעם, הוציאו לי את המילים. אומר, ואני מתחזק בכזאת התעוררות. אומר, הפלא גם היא התחזקה. אומר, 40 דקות דיברתי איתה, אחרי 40 דקות קמתי, אמרתי לה, שר כוח, התחזקנו, אבל קמתי. עכשיו, איך שהוא יצא מהבית, הוא התקשר אליי. אומר לי, מה קרה פה? אמרתי לו, זה כשאדם רוצה, זה העניין של הרצונות, איזה סייעתא דשמיא רואים. אז מישהו אמר לי, תשמע, מה שנסעתי לרבנו, אני לא יכול לעשות עבירות. אמרתי לו, לך תפקיע את זה, אם אתה רוצה לעשות עבירות, לך תגיד לרבנו שאתה רוצה לבטל איתו את העסקה, את החוזה. אולי אפשר לבטל את זה. כשאדם רוצה, ובפרט שאדם מתקשר עם הצדיק, אז עוזרים ומסעים לנו משמיים. אבל צריך לדעת, עם כל זה, שמעתי לפני שנים, מהרב אילן שליטא שאמר, שעיקר, ההצלחה זה שאדם נלחם. לא דווקא שאדם מצליח, אלא שאדם נלחם. לכן כתוב בזוהר הקדוש, כל מי שאוחז בכלי הקרב, יזכה לבת מלך. הבת מלך זה השכינה, זה השלמות, זה התיקון. אז הזוהר אומר, כל מי שאוחז בכלי מלחמה, שימו לב, מה הדיוק בדברי הזוהר? זה הצדיקים מדייקים את זה. מה הדיוק? לא כל מי שמנצח זוכה בבת מלך, אלא כל מי שאוחז בכלי מלחמה. אז הרב אמר על היסוד הזה, הרב אילנד אמר לפני שנים, הוא אמר שכל עוד האדם נלחם, באמת הוא נקרא תמיד מנצח. העיקר זה, אל תעזוב את ה... והמלחמה, זה המלחמה בפרט, כמו שרבנו אומר, שם הניסיון הכי גדול, זה לא להתנתק מהקדוש ברוך הוא. זה עובר עליך מה שעובר לך, תצעק אליו, דבר אליו מתוך המקום הזה. תעשה מחאה, תבקש סייעתא דשמיא. ואם אדם הולך בדרך הזאת, הוא נקרא שומר הברית. זה נקרא שומר הברית. אם הצלחת או לא הצלחת, באמת, יש הרבה סייעתא דשמיא בזה, וברוב המקרים גם מצליחים. אבל גם אם לא, לא אכפת לך. זה לא, אל תיפול בדעתך מזה. אז זה הנקודה של הזיכרונות. אחר כך, שיש לנו את העבודה של מלכויות, שאמרנו קודם, לקבל מלכות השם, זיכרונות זה לזכור את השם, אז זוכרים גם לשופרות. מה זה העניין של השופרות? העניין של השופרות זה תקע בשופר גדול לחירותנו, אז אנחנו רואים שעניין החירות זה קשור לעניין של השופר. מה זה החירות? כשאנחנו אומרים, מבקשים בתפילה, תקע בשופר גדול לחירותנו,
מה זה בעצם החירות שאנחנו מבקשים? אנחנו מייחלים שיהיה חירות. מה זה בעצם החירות? אז צריך לדעת, לדעת שנדבר על זה וצריך לברר את זה, הרבה את הנקודה הזאת. עניין החירות זה שמתגלה לאדם, זה נקרא בלשון הקבלה וחסידות מוחין או אורות, שאדם מתחבר בלב ובמוח, בלב זה בהרגשות, במוח זה בהשגה ובהבנה, עם התורה ועם האמונה, רק שם העולם החירות של האדם היהודי. אין לאדם יהודי חירות אמיתית אחרת. זה לא משנה, תן לאדם עכשיו את כל העולם הזה. כל כבוד העולם הזה, כל תענוגי העולם הזה. האדם, הוא יושב מה שהוא רוצה, וכולם יעזרו לו בזה, זה לא חירות אמיתית בכלל. באמת, לאמיתה זאת אפילו יותר מזה. כי חירות אמיתית, עניין של עולם החירות, זה משהו נפשי מאוד מאוד עמוק, מאוד פנימי. מתי האדם מרגיש בין חורים? כשאדם מתחבר, ככל שאדם יותר מתחבר עם התורה, עם האור של הקדוש ברוך הוא, עם אהבת השם, עם קשר עם הקדוש ברוך הוא, בזה האדם יותר ויותר מרגיש בין חורין. אין חירות אחרת בעולם. צריך לדעת, כל השאר זה רק לשון מושאל, משאילים את הלשון מושג, חירות לכל מיני דברים בעולם הזה. אדם היה בבית סוהר, יצא, אז הוא אומר, עכשיו אני חופשי. אתה חופשי ביחס למציאות של הבית סוהר, אבל אתה עדיין לא חופשי ביחס למושג האמיתי של המושג חירות. כי המושג חירות זה ארבע רק שאדם דבק. לכן, ככל שאנחנו זוכים לתקן מלכויות, לקבל מלכות השם, לזכור את הקדוש ברוך הוא, אז אנחנו זוכים גם לשמוע כל שופר. וכל שופר, שופר זה רוחני, זה לא דבר רק גשמי, וזה גם דבר רוחני, יש כל שופר רוחני. שנשמע כל שופר, זה הכוונה הערה רוחנית, זה הערה אלוקית, וכמו שכתוב, וכל העם רואים את הקולות, במתן תורה, לא רק שמעו את השופר, ראו את השופר, ראו את קולות השופר. מה זה לראות את קולות השופר? זה הכוונה להשיג את הפנימיות של כל הקולות שיש, שהשופר משמיע, שזה נקרא, האור של הקדוש ברוך הוא מתגלה אלינו. אז אפשר, כל אחד באופן פרטי יכול לשמוע שופר. עוד מעט, בעזרת השם, יהיה את השופר הכללי, נשמע את הקול השופר בכלליות. אבל בינתיים, כל אחד יכול לשמוע את השופר הפרטי. השופר הפרטי זה נפתח לאדם שערים של השגות, של הבנות. פתאום הוא יושב ולומד, הוא מבין פתאום, הוא מבין דברים אחרים לגמרי. צריך לדעת, התורה זה אין סוף. אין סוף. כל פעם יש עוד רובד, עוד עומק, עוד בחינה בהבנה של התורה ושל ההשגחה של הקדוש ברוך הוא עד אין סוף. אין כזה דבר להגיד שהשגתי את התורה. אין מושג כזה, גם בעולם הבא לא. זה לנצח נצחים, זה כל פעם יותר ויותר. כי זה אלוקות. והבחינה של השנייה של השופר זה להרגיש בלב. שאדם מרגיש אהבה ושמחה וחיות ודבקות בקדוש ברוך הוא, זה שמה אדם רואה באותו רגע מה הוא רוצה. הוא לא רוצה שום דבר מהעולם הזה. הוא לא רוצה שום דבר. רק את האור הזה. לכן העולם, הגן עדן, שזה נקרא עולם החירות, זה הכל שופר שפותח לנו את השערים. אם בהבנה, בהשגה, אם בהרגשת הלב, ובזה בעצם שם אנחנו נמצאים במקום הנכון שלנו. לכן, כל העניין של ראש השנה זה לתקן את השלוש בחינות האלה. מלכויות, זיכרונות, שופרות. כמו שאמרנו, מלכות לקבל מלכות השם, זיכרונות לזכור את השם. שופרות זה שאנחנו מבקשים ששמע כל שופר כללי וגם פרטי. שגם נזכה לשמוע את השופר הפרטי, והכוונה להרגיש, להשיג, להבין ולהתרבר עם הקדוש ברוך הוא. שהשופרות באים אחרי המלכויות והזיכרונות. כלומר, פירוש של דבר, עבודת המלכות ועבודת הזיכרון, היא מולידה בעצם את העניין של השופר, והיא רצון שהקדוש ברוך הוא ידון את כולנו לכף זכות, יוציא את כולנו זכאים בדין.